לעמוד כאן שוב כאן באמת הבית שלי. אני רוצה להודות ליהודה שהוא הזמין אותי בשם כל הקהילה. באמת אני רק חבר של בית שני פתחה את הקהילה אחת וזו הקהילה. אני אומנם אורח קבוע בבית נפש שיר ושמש, אבל עדיין אורח. בעזרת השם לא לכאן לזה. לענייננו, אנו נמצאים כאן בבית הכנסת בין תפילות מנחה של יום הזיכרון, כאלה שמסרו את נפשם למען ישראל ולמען העם היהודי, ותפילת ערבית של יום העצמאות ה-62 של מדינת ישראל. עוד כמה דקות נצא מכאן ביום של מסיבות, הופעות, מנגלים, טיולים, יום כיף רציני. אנחנו לא היחידים בעולם שחוגגים ימי עצמאות והבריטים. גם הודו, פקיסטן, בנגלדש, כמה מדינות מאפריקה וכמובן ארצות הברית קיבלו עצמאות מאותם שופטי העולם בזמנם. האם ישראל והעם היהודי באותו מצב כמו יתר המדינות האלה? לפני שנעמוד לפני הקדוש ברוך הוא בתפילת ערבית בעוד כמה דקות, עלינו להתבונן אם באמת כך המצב, ולהוסיף לאווירה הזו. אני מזכיר לכולנו שאנו נמצאים בתקופה שבין חג הפסח וחג השבועות, חג הגאולה ולידת עם ישראל לבין חג קבלת התורה. כמובן אני לא עומד כאן כדי להקטין את המשמעות החגיגות ביום זה, אלא אני שואל שאלה, האם היא המטרה או האמצעי? בכל דבר ביהדות קל למצוא את התשובה אם מסתכלים במקום הנכון, תורתנו. בברכה השנייה של ברכת המזון, ברכת הארץ, אנו מודים לקדוש ברוך הוא על שהנחיל לאבותינו ארץ חמדה, טובה ורחבה. הגמרא אומרת, כל שלא אומר ארץ חמדה, טובה ורחבה בברכת המזון, לא יצא ידי תורתו. הרמב"ם מגידים זה להלכה. הגמרא מלמדת אותנו שמשה רבנו תיקן לישראל ברכת חזן, בשעה שירד להם המן. יהושע תיקן ברכת הארץ בשעה שנכנסו לארץ. צריך להבין מדוע באמת אמירת ארץ חמדה טובה מקדת ועיקר הברכה. מה מיוחד במילים האלו? מדוע הם חשובים כל כך שמי שלא אומר אותם חוזר לראש? עלינו קודם כל למצוא את המקור לביטוי ארץ חמדה טובה ורחבה. הביטוי ארץ טובה יש כמה פעמים בתורה. פסוק ואחרת וקראת ברכת את שם אלוהיך על הארץ טובה אשר נתנו. וכאן באמת מקור להזכרת הארץ טובה בברכת המזון. כמה פסוקים לפני הפסוק זה כתוב כי השם אלוקינו מודיעך אל הארץ טובה ארץ נחלי מים עיינות ותאומות לפני ברכת בהר יהודה הזכיר אותה לפני. גם הביטוי ארץ טובה ורחבה מופיע וכתוב ורד צילו מיד מצרים ולמתו מן הארץ ההיא אל הארץ טובה ורחבה אל הארץ זבת חלב ודבש. אבל את הביטוי בשלמותו ארץ חמדה טובה ורחבה את זה לא מצאנו. ומעניין שהמילה חמדה אינה מופיע כלל בחמישה למופיע. אם כן, מהו בכל זאת המקור לביטוי ארץ חמדה טובה ורחבה? מדוע היא חשוב ליהושע למד? למדנו בגמרא שיהושע תיקן את ברכת הארץ בשעה שנכנסו לארץ. הרבנים מלמדים אותנו שלפי שראה יהושע את משה רבנו עליו השלום שחמד להיכנס לארץ ישראל ולהתפלל עליה, וגם אבותינו חמדו להיכנס שם, להתעבר שם, ולכן כיוון שזכה יהושע להיכנס לארץ ישראל, תיקן בברכת הארץ ארץ חמדה. אם כן, יוצא שיהושע באמת הוסיף את השבח חמדה. מדעתו. אבל אם כך, היה מתאים יותר לתורה, לומר קודם את השבחים שכתובים בתורה במפורש, ולאחרם את השבחים הנוספים. מדוע לא תיתן לומר ארץ טובה ורחבה לכם?
כדי להבין למה יהושע דווקא הגדיר את השם חמדה, צריך קודם כל להבין מה פירושה. המשנה בפרקי אבות אומרת, הגידים ישראל שניתן להם כלי חמדה, אהבה יתרה ניתן להם כלי חמדה שבו נברא העולם, שנאמר, ילך לחתור יקח לכם תורתי עזרתי. שואל התוספות, מדוע המשנה קוראת בתורה כלי חמדה דווקא ולא כלי טוב? הוא מסביר, ולפי הטוב שייך לדברים גשמיים, והחמדה הוא יותר קרוב לדברים סופרים שחמדה הוא בנפש. וכך לא קרה כלי טוב, כמו שנאמר בבריאה הכי טוב, אבל קרה כלי חמדה, שנאמר כי טוב העץ למאכל ובו ונחמד העץ לכסי. שטובה באה לתאר דברים גשמיים, ואלו חמדה מתארת דברים רוחניים. השמות חמדה וטובה באים לתאר שני מעלות שונות שיש לארץ ישראל. ראשית היא ארץ חמדה, כלומר ארץ רוחנית, ושנית היא ארץ טובה, יש בה גם טוב גשמי. רעיון זה מדויק גם בפסוקי התורה, שכאשר התורה מכנה את ארץ ישראל ארץ טובה. מיד אחר כך התורה מתארת טוב גשמי גם. פרד והצילו מיד מצרים, ולטוב מן הארץ, היא על ארץ טובה, והרחבה על ארץ זית שמש ודבש. אשר יהושע כן נכנס לישראל, ומתקן גם את אותם של המרגלים, מתקן את ברכת הארץ, מתקן לומר בדווקא ארץ חמדה טובה. כלומר להדגיש שיש שני עניינים המשפיעים אחד את השני בארץ ישראל. ראשון במעלה הוא אותה ארץ חמדה, ארץ של השארת השכינה, וניתן להשיג בה דרכות רוחניות יותר מכל מקום אחר בעולם. זהו מטרת הארץ, ולכן מובן מדוע יהושע מקדים את זה. ויחד עם זאת, וכדי להשיג את מעלת החמדה, ארץ ישראל הוא גם ארץ טובה, ארץ שיש בה גם טוב גשמי, זית שמן ודבש, ונחתם למים. לכן חברים, משני היסודות האלה, חמדה וטובה, רוחניות וגשמיות, אני פונה עליכם. אין העיסוק בחומר להביא סתירה לחיי תורה. אדרבה, התורה והמצוות נועדו להדריך אותנו איך לעסוק בחומר כדי להעשו לקדשו. שני שבטים אלו של ארץ ישראל צריכים להיאמר. אי אפשר מטרה בלי אמצעי, ואין משמעות לאמצעי בלי מטרה. וזה הסיבה שכל שלא אומר ארץ חמדה טובה וברכה, הארץ בברכת הארץ לא יוצא ידי חובה. ולכן אנו חייבים לכוון בתפילתנו שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו והמנהיגים שלנו את החוכמה, כוח ורצון לבנות את מדינתנו על שני היסודות האלה, חמדה וטובה, רוחניות וגשמיות. תהיה שנה 63 של מדינת ישראל, שנה של שלום אמיתי, שנה של גיבוש העם, בעיקר שנה של רוחניות וגשמיות. נוכל לבנות השנה גם את בית המקדש המעט שלנו בהר חברון, ושנזכה לראות את בית המקדש בירושלים, במהרה בימינו, אמן.